אני בעיקר את השליחות ציבור. כן. את כל המבנה של התפילות של ימים מוראים, של תשעה ועב בעיקר, גינות וכו'. אני ינקתי אותם מהקדוש והטהור רבי שלמה למעלם על הראשון. רבי שלמה למעלם, הוא היה ספרה דדיינה בקזבלנקה. הוא היה מסדר את הגיטים. הוא ישב יחד עם רבי שמעון אבו חצירה. היה גם ספרה דדיינה בקזבלנקה, בבית הדין. והיה איתם גם כן הרב יוסף שרבית. הוא גם היה ספרה דדיינה בקזבלנקה. רבה של אשקלון. רבה של אשקלון. הם היו שם בבית הדין, והגדול שבהם היה רבי שלמה למעלם. הוא היה חותם ראשון בכל דבר. ספרה דדיינה במרוקו, זה לא כמו של פה בארץ. שם זה היו כמעט דיינים. מי שהיה ספרה דדיינה היה כמו דיין. למה? כל ענייני הגיטין הם היו עושים. הם היו נותנים את הגט, מוסרים את הגט, כותבים את הגט. רק אם היה מתעורר איזושהי בעיה של השמות או משהו כזה, איזה ספק היו פונים לדיינים. אבל הם עצמם, הם היו כמו דיינים ממש, הספרה דדיינה. וזה רבי שלמה למעלם עליו השלום. הוא היה ספרה דדיינה בקזבלנקה, והיה שליח ציבור של הבית כנסת הגדול של ווהרניים. שהיו קוראים לו ווהרניים, זה היה בית כנסת, אחד מהבתי כנסיות המפוארים של קזבלנקה. הוא היה שם שליח ציבור 50 שנה. וכשהוא עלה לארץ, הוא עלה כבר זקן, יצא לפנסיה. ברוך השם הוא חי, אני חושב הוא נפטר בין 95, 96, ולא כהתה עינו ולא נסלחו. מעולם לא שם משקפיים כדי לקרוא ולא כלום. והתפילות שלו היו תפילות, זה קורבן ממש, זה קדוש ונורא בתפילה שלו, מילה במילה, בכוונה, בדמעות שליש. היה חסידה קדישה או פרישה. יום אחד, תוך כדי שישבתי עם רבי שלום, שש עליו השלום, דיברנו, לא יודע למה הזכרתי את רבי שלום על מעלם. רק הזכרתי את שמו, ורבי שלום הזדעזע, ממש. שאני אמר, מאיפה אתה מכיר את רבי שלום על מעלם? אמרתי לו, מה זה אני מכיר אותו? מה שאני, הוא הניח לי את התפילים. ואני זוכר איך הוא, זה עד היום אני עושה את זה. שמניח את התפילים, אני מכוון, ואתם, הדבקים, באשם, אלוהיכם, חיים, כולכם היום. כשניח לי את התפילים, הוא עליו השלום, הוא אמר את הפסוק הזה, הוא אמר, אני לא אומר את הפסוק, זה חס ושלום מפסק, רק בא לדעת את כמה קריחות אני עושה. זה, מאיפה אתה מכיר אותה? אמרתי לו, גדלתי על ברכה. אצלנו בשכונה, הייתי יושב איתו והייתי מסתכל עליו, כל תפילה, כל זה, כשקורא עשרת הדיברות, היו אמות הסיפים מזדעזעים, הבית כנסת מזדעזע, ואנשים בוכים, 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 קריאת עשרת הדיברות, מה יש לבכות? מרוב התרגשות, היית ממש, אתה תשאל, אתה יודע מה? תשאל את רבי מסעוד אל-חדד, את האחים אל-חדד, הם גדלו איתנו יחד בשכונה, יספרו לך מי זה רבי שלמה למעלם. איך היינו ממש מתרגשים ממנו. תשעה ויעב אצלו, זה היה חור בבית המקדש בעיצומו. פשוטו כמשמעו. שברצפה. והדמעות והבכי לא היה מפסיק. לא היה, לרגע אחד לא היה מפסיק. איך שהיה כל את הכנות. היינו מרגישים שהרגע נחרב בית המקדש ונשרף בית אלוהים. כל הבית כנסת, כולם, יצאו עם הרגשה כזו. היינו מתחילים את התפילה בשעה 7 בבוקר, היינו יוצאים מהבית כנסת בשעה 1 בצהריים. ואיזה,
היינו ממש משתאים, משתאים לראות את הזקן הזה, איך שהוא יושב. אתה יודע, לפעמים היה לו, קוראים לזה בערבית לחר, היה לו תוך כדי הבכי, היה לו איזה חורי אף כזה, היה ממש כאילו רוצה לקרוע את בשרות ואת בגדיו מרוב צער. איך שכתוב שם אצל התנאים, אצל התנאים כתוב שהיו ממש קורע את עצמו מרוב הבכי והצער שלו. אז ממילא זכיתי להיות איתו המון זמן. הוא אחד הדברים החשובים, מעולם לא ראה את עצמו בריא, מעולם. רק פה בארץ פעם הבן שלו הביא לו ראי, אמר לו מי זה? לא, לא, פשוט לא הסתכל בריא. הוא תלמידו המובהק של ביל עזר הלוי במרקש. הוא למד אצל ביל עזר, הוא סיפר לי שלמד, הוא ברוך השם פה בארץ היה שכן שלנו, ממש מול הבית שלי. ומראתי מי עליה השלום, באמת הזכות הזאת תעמוד לה בעולם האמת, היא תפרה לו את הגלימות שלו, את הגלימות של חול ואת הגלימה של יום הכיפורים, גלימה לבנה, כי אמא שלי הייתה תופרת מומחית. הוא היה בא הביתה והוא הביא, אמא שלי הייתה מודדת את זה והיה לובש את הבגדים. אני עד היום, אין יום כמעט שאני לא זוכר אותו ומזכיר אותו בזיכרוני, כי כל כך עשה עליי רושם יותר מכל הרבנים בנושא תפילה ויראת השם ועניין של... עד היום אצלנו בבית כנסת תמיד מזכירים אלוהים אותי בתשעה ויהיה, וזה זה ממש זר בשלמה למעלה. זה היה כולה, היה כל הזמן לומד בבית, הוא כבר היה זקן. אני הייתי בא לפני מנחה ולוקח אותו ביד, הוא כבר היה זקן כפוף, אבל הוא לא, לא היה צריך לא משקפיים ולא כלום. הייתי לוקח אותו לבית כנסת, היה מדדה לאט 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 עד שמגיעים לבית הכנסת. הוא היה דורש, ודאי בבית כנסת אצלנו היה דורש לנפטרים וכולי, גם כן שעה, שעתיים היה דורש ממש מכל ספרי חז"ל. אני זוכר שבת אחד שבא רבי דוד בוזגלו, בא אצלנו לשכונה ועשו שם שבת גדול ממש. אני זוכר רבי דוד בוזגלו שנכנס לבית הכנסת ואמרו לו שזה רבי שלמה מעלם, הוא ישב איתו בטבע. אז אחרי התפילה ישבו שניהם ואחד מזכיר לשני, אתה זוכר בשלמה, אתה זוכר כך וכך, פלוני אלמוני, ועל קזבלנקה. אותו שבת שהיינו יחד וזה, ראיתי איזו ידידות שהייתה ביניהם, רבי שלמה ורבי דוד בוזגלו. אבל רבי שלמה למעלם זה היה באמת קודש הקודשים. כל הזמן היה יושב ולומד, הוגה בתורה. כל היום יושב ולומד. הוא היה לומד כל יום, חי פרקי משנה. כל יום, כל לילה היה לומד. חי פרקים של משנה, זה לילה, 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 יום, יום. וכמובן, לשאר הספרים, היה לו את הספרים שלו, סדר לימוד שלו, שהיה לומד כל היום, תהילים וכולי וכולי. זה, אני אומר לך, הוא היה בן 90 ומעלה, עד שנפטר. הוא קבור בהר הזיתים. בחלקה, אני חושב של הרב מצליח. שם אני חושב שם עוד קודם. ידוע שכבוד הרב רבי שלמה דיין שלי, את הרב העדה המערבית בירושלים, גם הוא אחראי ורב החברה קדישה של יהודי צפון אפריקה. מאיפה הרב בקיא במנהגים של שיחות צמחות, ענייני התארה? ידוע שהרב גם טיפל בגדולי עולם ברחצה שלהם בתארה. מאיפה יש לרב בקיאות בכל העניינים האלה של ענייני התארה? אני מקטנותי, עוד בטטואן, אני הייתי בן שש בערך, שש, שבע, לא יותר. והסבא שלי עליו השלום, הוא היה מראשי החברה קדישה. מה שמו? שלמה עקריש. הוא היה שם בחברה קדישה במרוקו, היה כמה כתות בחברה קדישה. היה כת שהיה יושב עם הגוססים. גוסס
עד שקוראים לו קריאת שמה. הם היו בקיעים בסימנים וכו'. היה קאג' הרוחצים, בנפרד, שהם היו רוחצים את הנפטר, לפי הדין, לפי המנהג. והיה קאט שלוקחים את הנפטר בארון עד בית הקברות. והיה קאט של חופרים, שהיו חופרים את ה... היה, זאת אומרת, קטות, קטות, הכל חברה קדישה אחת כמובן. מורזה קנה עליו שלום היה בכל. היה מהגוסס, אחרי שקורא לו קריאת שמע, עולה לבית הקברות כדי לחפור, כדי... היה ממש בידו בכל. אז הוא היה לוקח אותי, כשהייתי בגיל 6, אני זוכר את זה כמו ממש, לוקח אותי ומושיב אותי לידו, שהיינו יושבים ליד הגוסס, או הגוססת, לא משנה. והיו שם הרבה חברים, לא רק אחד. והיו יושבים, ואחד היה אומר לשני, הנה, התחיל הסימן הזה, והסימן הזה, הרי יש הרבה סימנים של הנפטר, של הגוסס. זה היו אומרים למוות תוצאות, תעשה חשבון של תוצאות זה 900 וכמה סימנים, לא סימן זה כמו סימן זה ולא סימן זה כמו זה, זה צריך להיות בקיאות עצומה, זאת אומרת להיות הרבה זמן כדי לראות את כל הסימן כדי לדעת מתי זמן של קריאת שמע. אז הוא היה לוקח אותי, בזמן שהיו מתחילים קריאת שמע, או שהיו עומדים להתחיל קריאת שמע, היה קורא לאחד מהחברים, ואומר, תיקח, תיקח את הילד. היה מרים אותי, ומוציא אותי בחוץ שלא להיות ברגע של קריאת שמע. אבל כל הזמן היה מושיב אותי. הייתי הולך לבית הקברות, כל ימיי הייתי עוסק רק בגמילות חסדים. אפילו בשבת של הבר מצווה שלי, שעליתי לתורה ודרשתי בבית הכנסת, ואחר כך עשינו סעודה בבית, אחרי רק גמרנו, מיד הלכתי, איזה סקנה שנפטרה, הלכתי לה לשבת לידה, לקרוא תהילים. אז זאת אומרת, כל החיים שלי הייתי בחברה קדישה. אז כשרבי שלמה המעלם נפטר, ואני לא הייתי, שאלתי את אלה החברים שלי, איך היה הפטירה שלו. איזה צער היה לי שלא הייתי, איך? ישבו איתו, הוא היה בעקר המלאה, והתחילו לקרוא שיר השירים. היו קוראים שיר השירים, והוא קורא איתם. והוא פתאום ראו שהוא מתאדם כולו, ממש על הבת יה, על הפנים שלו, מאיר כזה. והוא, שימשיכו את הדבקות בשם. דבקות עצומה, ממש נדבק בקודשי בריחו, בשכינה. וככה עלתה נשמת. והוא היה קורא איתם את השיר השירים, ממש. זה פטירת הצדיקים, זה לא פשוט. אני בעיקר